בימים האחרונים נחנכה בתל אביב אנדרטה לזכר ההומואים והלסביות, קורבנות הנאצים. והיה נדמה שבכך השלימה העיר את מיצובה כעיר הוורודה במזרח התיכון. אך מתברר שהמציאות לא כל כך ורודה. בסוף השבוע הותקפה קבוצה של בחורים הומואים בדרכם למועדון בדרום תל אביב. הם התחילו לצעוק לנו הומואים, מזדיינים, הומואים, נכסה, תפוע לחם. ופתאום בא איזה מישהו מהצד והביא לי איזה כפה כזאת לפנים. כשנפלתי על הרצפה הגיעו עוד שלוש חברים שלו והתחילו לבעוט בי. מאותו יום אני לא מפסיק ללכת עם גז מדמיע. הם ראו אותנו הולכים מחובקים, החבר שלי חיבק אותי. אני קיבלתי מכות רצח. תל אביב כבר לא עיר כל כך ורודה? אני תמיד חשבתי שפה קצת יותר בטוח מכל מקום אחר, כי תל אביב היא יותר ליברלית. אירוע התקיפה האחרון מצטרף לתקיפתה של אישה טרנסג'נדרית, גם היא בדרום תל אביב, על ידי 11 לוחמי מג"ב בחופשה. זו לא התקרית הראשונה של תקיפת טרנסג'נדריות על ידי שוטרים בשנים האחרונות. מדובר פה במה שמוגדר על פי חוק העונשין פשע שנאה. המחוקק רואה זה בחומרה רבה מאוד, התנהגות מעין זו, ואפילו קובע שעונשים כאלה אפילו יוכפלו בגלל החומרה שלהם. גם העובדה שמדובר בחבורה של אנשים שמתכנסת ביחד במטרה כזו. לדברי של עורכת הדין לירן, טרנסג'נדריות חשופות להטרדות רבות, בעיקר בתחילת דרכן לשינוי מינן. מטבע הדברים, האנשים יותר מסתכלים, יותר בוחנים, יותר שואלים שאלות, לפעמים שאלות חודרניות, לפעמים לא מודעים לכך שזה שאלות חודרניות. ביום חמישי תתקיים בתל אביב הפגנה במחאה על עליית מקרי האלימות נגד חברי הקהילה, בתקווה שאנדרטת המשולש הוורוד תהיה באמת האנדרטה האחרונה בעיר שמסמלת את פשעי השנאה.